אימפריית הכדורגל הגרמני ביירן מינכן חגגה השבוע את האליפות העשירית שלה ברצף בבונדסליגה וה-32 שלה בסך הכל. איך אפשר לרגש את הקהל באליאנס ארנה, שכבר די התרגל לטקס חגיגות האליפות בסיום קולונה? ובכן, תומאס מולר, כוכב הקבוצה הוותיק, שלא מזמן העריך את החוזה בשנתיים, מצא את הדרך להדליק מחדש את החגיגות כשעשה את הדבר הבא. החלוץ עלה לכיוון היציע, ונראה שאף אחד לא האמין שהוא הולך לעשות את זה, אבל הוא ביקש להעביר את צלחת האליפות היוקרתית הישר לאוהדים. ובכך נתן להם להרגיש גם כחלק מהחגיגה. ואפשר רק לדמיין מה היה קורה ואיך היה חוזר, אם בכלל, אם בארץ, היו מעבירים את הגביע או צלחת האליפות ליציאה. שווה בדיקה.